אני מבטיח לכם, יחד עם קיו ויחד עם כל מי ששותף, שאנחנו בדרך הלא פשוטה הזו, שיהיו בה אתגרים ויהיו בה בעיות, אנחנו שם בשבילכם. ונעשה הכל יחד איתכם ובאחריות שלנו, לתת לכם את הבית הכי טוב שאפשר. ואנחנו לוקחים את המשימה הזאת ואת המנדט שקיבלנו מכם בכובד ראש ובאחריות מלאה, ואנחנו מודים לכם על כל זאת. אז צוות קיו בשבילכם, בכל דבר, בכל שאלה, בכל מענה, אתם מכירים אותנו, אל תהססו, תפנו, אנחנו לשירותכם, ותודה רבה לכולם, שיהיה לנו בהצלחה. יכולה להגיד שמבחינתנו, אנחנו ראינו את המטרה מולנו ואמרנו אין מצב שהפרויקט הזה לא יוצא לפועל. זאת המסקנה שקיבלנו בתחילת הדרך. וכמובן כשתידר נכנסו לתמונה אז זה גם קיבל גושפנקה ופנים. היו לנו עליות מורדות אבל תמיד היה עם מי לדבר. אני באמת שמחה שאנחנו ממשיכים עם תידר ועם קיו וזהו, שיהיה לכולנו בהצלחה.